שלום, אני ליהי קרביץ, אני בעלת ערוץ מטבח בקלי קלות. הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. יירשמו חינם לערוץ שלי ותוכלו ליהנות מסרטונים מעולים שגם אתם תוכלו להכין. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. נסו ותהנו. כדורי בשר ופסטה מקרונים מהירים וטעימים בקלי קלות גם אתם יכולים להכין עם תירס, פטריות ועוד מנה מהירה, טעימה וקלה להכנה שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. נסו ותהנו בתיאבון. שלום לכולם, ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות. אני ליהי קרביץ והיום אנחנו מכינים ככה כדורי עוף או בשר עם פסטה, ארוחה מהירה יחסית בסיר אחד. אז כך, יש לי בצל אחד בינוני וחופן פטרוזיליה ושני בצלים שאני אחתוך אותם לתבשיל. הבצל הזה אני אחתוך אותו פשוט לקציצות, אז כמובן לחתוך קטן, קוביות קטנות. שיהיה לנו טעים. את הפטרוזיליה ככה קוצצת אותם קטן. עכשיו את הבצל לתבשיל אני אחתוך יותר גס, פשוט לחצי, לרצועות, ואפשר לקצר אותם ככה, לחתוך לחצי בצורה הזו, וגם את הבצל הזה, אז בצל אחד גדול יחסית. את זה אני אמשיך ככה לקצות לקוביות קטנות, וכעת מה שנותר לי זה לערבב את כל החומרים. אז כך, אני לוקחת לי קערה ואני שמה את הבצל שחתוך לקוביות ואת הפטרוזיליה. עכשיו אני מוסיפה לזה או עודו או בקר, לי יש כאן הודו, כ-600 גרם, אפשר גם חצי קילו, או פה בקר, או כבש, מה שיש לכם בבית. הודו זה בריא וטעים, אז אני מוסיפה, תראו, יש לו גם צבע של, זה הודו אדום, אז יש לו צבע כמו של בקר, והוא גם מאוד מאוד טעים, יחסית, הוא פחות יבש מעוף, זה לא הודו רגיל, אלא הודו אדום, הוא קצת יותר יקר מההודו הרגיל, מהחזה הודו, אז לשיקולכם. עכשיו אני מוסיפה תבלינים. קינמון מעט, מי שלא אוהב שלא יוסיף. פפריקה חריפה, מעט. מי שרוצה שאין שום בקשה. פלפל שחור, מעט. פפריקה מתוקה. כפית קדושה, בהרת גם לא חייב אבל מאוד טעים, מוסיף. אם אתם רוצים כמון במקום אפשר כמון, כורכום גם טעים וגם בריא, משהו כמו רבע כפית או לפי הטעם. כל התבלינים אתם שמים לפי הטעם. מלח, אני אלך כאן על כפית או לפי הטעם, לטעמכם האישי, הכל נתון. רוצים יותר מלוח, פחות מלוח, אז תוסיפו. שמן זית כף 2, שיהיה לנו ככה עסיסי.
כן, בזה שומן כמעט. אני אוסיף מעט של פירורי לחם. פירורי לחם מעט, בערך אחת, שתיים, שלוש כפות, לפי הצורך, עד שיש לי ככה קציצה שהיא נעימה ליצירת כדורי בשר. אז ללוש ביד זה פשוט מחזק את הכל, מחזק, מוציא את החלבונים, והחלבונים תורמים ככה שהקציצות לא יתפרקו לנו. זהו, אני אסיים עם זה ואני מתחילה בעבודה. עכשיו אני מחממת על הגז סיר רחב שיש לכם. לי כאן יש איזה תבנית שהיא גם סיר, זה גם לבישול, גם לאפייה, אז כל סיר רחב וגז רגיל מתאימים כאן. כך, אני מכינה לי כאן צלחת עם מים, פשוט להרטיב את הידיים, כי אני לא רוצה שהקציצות ככה ייצאו פחות יפות. אז טובלים את הידיים שלנו במים, אני טובלת במים, ואני לוקחת מהתערובת. לפני זה, אתם יוצרים קציצה בגודל שאתם רוצים, אבל כשהסיר שלי כבר חם, אז פשוט אני שמה שמן קודם, לפני שאני מכניסה את הקציצות. אז ככה, אז אני אקח שמן קנולה או חמניות, ככף אחת בערך, ושמן זית כשתי כפות, אחת, שתיים. הסיר מאוד חם כעת, ואני שמה את הקציצות שאני מכינה. ככה שיהיה לנו טעים לכמה דקות של טיגון. עוד מעט אני אהפוך. אז סיר שהוא טפלון אולי עדיף שלא ידבק לכם פשוט. אז תיצרו כמה שאתם רוצים, איזה גודל שאתם רוצים, כדורים יותר קטנים, יותר גדולים, מה שיש לכם, מה שבא לכם, רק שזה יהיה מהודק, שנוכל ככה להפוך וזה לא יתפורר לנו. עכשיו שאני אסיים עם הקציצות, אני תוך כדי זה אשים את הבצל שלי. הבצל שהכנו קודם, אני שמה אותו כאן בצד שלא יפריע לי. אם יש לכם גם פלפל אדום, אתם מוזמנים לשים פלפל אדום, ככה שזה יתאגן לנו תוך כדי. אפשר להפוך מה שכבר מוכן. אז זהו, אני ככה אמשיך לי ואני מכינה את הקציצות ואחר כך נמשיך הלאה. לאחר כמה דקות הבצל כבר יותר רך, הקציצות ככה כבר מבושלות להם חלקית. אני מוסיפה פטריות חתוכות 230 גרם מסוננות כאן בצד. אם תוסיפו פלפל זה גם מאוד נחמד יהיה לכם. עכשיו בזהירות אני אזיז אותם. אני מוסיפה גם, יש לי עגבניות חתוכות דק 400 גרם. רסק עגבניות. אני
כף, אפשר עוד אחת, בערך שתי כפות לפי הצורך. אני מוסיפה גם מים רותחים או מהקומקום או שפשוט מהקולר, מים רותחים, אז בזהירות, בערך עד חצי גובה הסיר. אני אוסיף עכשיו תבלינים, אז מעט של קינמון, מי שלא אוהב שלא יוסיף, פלפל שחור לבן גרוס מעט, מי שרוצה שנשום מוזמן, פפריקה חריפה מעט, בערת גם, אם אתם לא רוצים אל תוסיפו, אפשר כמון, פפריקה חריפה. אני בערך אותם תבלינים משתמשת, זאת פפריקה מתוקה, אחת, שתיים. אני מביאה את זה לידי רתיחה, אני רוצה תקף להוסיף פסטה, 2.5-3 כפות לפי הטעם האישי שלכם, מעט של קורקום, טעם ובריאות. שמן יש לנו מהטיגון, מלח, אני אלך כאן על ככפית וחצי בערך, להרבב בזהירות שהכדורים לא יתפרקו לנו. עכשיו מכיוון שהם כבר מבושלים חצי בערך מהזמן, אז מה שנותר לעשות זה כשזה ירתח להוסיף את הפסטה שלנו ולהמשיך לתת לזה בישול רק של הפסטה וקצת את הכדורים שצריכים השלמה של זמן בישול. אפשר להוסיף פה תירס, מי שרוצה גרגירי תירס, אפשר שועית, אפונה, מה שבא לכם, תוסיפו גרגירי חומוס וזהו. אני מחכה שזה ירתח ותכף אני אוסיף. אז ככה, הרוטב שלנו הגיע לידי רתיחה. יש לי כאן פסטה או ספגטי או איזה צורה שאתם רוצים, חצי קילו. אני שוברת, אני לא רוצה כל כך ארוכים. או שאתם משאירים את זה שלמים, לשיקולכם. אני מוסיפה גם גרעיני תירס מתוק, 335 גרם, מסונן. אני אסיים לשבור את הפסטה ואני מערבבת בזהירות. זהו, כעת אנחנו מערבבים בזהירות לשמור שכדורי הבשר לא יתפרקו לנו, שהכל יהיה שקוע בתוך הרוטב, שהפסטה תהיה שקוע בתוך הרוטב. וזהו, אפשר לחסות, ולפי מה שכתוב כאן, אם זה 10 דקות ככה לבחוש מדי פעם, ואם חסר לכם מים, אם אתם רואים שזה שתה את כל המים ואתם רוצים את זה כמו רוטב, אז תוסיפו עוד קצת מים חמים לפי הצורך. אני רוצה שזה יהיה כזה כמו ששפכנו, טבלנו את זה בתוך רוטב, אז לשיקולכם. זהו, נחכה עוד 10 דקות וימי ימי. חמה מהסיר, פסטה מעולה עם כדורי בשר, תירס, פטריות ותבלינים במחבת או בסיר אחד. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין מנה מאוד טעימה, יותר בריאה, מהירה וקלה להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון.